נעשה את זה ממצב 3, הפעם מרחוק לקרוב עם החלפת מחסנית. מוכן. וואי, זה אפילו נכנס. אוקיי, אז שליפה דריכה, מטרה רחוקה עם אלפא צ'רלי 1.64, כדור שני 0.30, 0.29 מעבר 0.23, עם משהו שכמו נראה כמו אלפא דלתא, 1.59 החלפת מחסנית עם דאבל אלפא, 0.20 כמובן כדור שני, 0.22 מעבר ו-0.18 עם דאבל אלפא במטרה האחרונה.